אחד בא על ה... מבקר את החבר שלו, רואה על, על השער של החצר, מה, בגדול ככה, שלט, זהירות, כלב. הוא ככה, בחשש, פותח את ה... זה מתחיל להסתכל, בשביל להגיע לדלת, מחפש את הכלב הזה. פתאום רואה איזה כלב כזה קטן. טוב, הוא שואל את החבר שלו. מה כתבת כזה שלט גדול? כלב הוא כזה קטן. הוא אומר לו, כמה פעמים כבר דרכו עליו? טוב.